הפרק הראשון מאחורינו, אביב גפן מחפש זמר מזרחי, שלומי מפעיל מניפולציות רגשיות, שרית חדד חזק בכוח הנשי ורמי, הוא חולם למלא את הנבחרת שלו. אז מה הולך להיות הערב? לפני הכל, כבר מתחילים. הפרק האחרון חולל סערה ברשת, טוב, לא רק ברשת, אבל הערב אני אעדכן אתכם בהכל. יהיו כאן שני מתמודדים חזקים, גם גילן שחף החתיך וקטלין מקנדה, נוי אלוש יביא את העדכונים החמים מהרשת, לקראת הסוף, אולי גם באמצע אם אני אהיה נחמדה, אני אתן לכם הצצה נדירה לפרק שיהיה הערב, רמז, קטן, איזה ספוילר, משהו עם שלמה ארצי וקיסריה, תחשבו על זה בינתיים. אז כמו שאמרתי, הרשת געשה, אז בואו נראה מה הלך בטוויטר, אני אפתח את העמוד של The Voice. שימו לב, בלה צייצה בטוויטר בזמן השידור, אני יכולה לשחות לאולפן על גבי דמעותיי, מזל שזה לא שידור חי, כיכר בחוץ. בלה, העם איתך. לא נראה לי שמישהו נשאר עם עין יבשה. גם לירון ויצמן, בכבודה ובעצמה, נכבשה על ידי המנטור הרוקיסט שלנו וצייצה. עד כמה ביזר זה להתחיל להריץ את אביב גפן בגיל 27? איחרתי בענק את הלק השחור והפיס? אז ויצי, אני אומרת לך מכאן שזה לעולם לא מאוחר מדי. עכשיו, כמו שהבטחתי ואמרתי, מחכה לי בחור חתיך, לפחות כמו המנחה של The Voice, גילן שחף כבר איתנו. בוא. כמה מחמאות, כמה מחמאות, מה העניינים? אני מתמקמת. אני מתמקם גם. אז תאמר לי. כן. אודישן לפני שבוע, בתוכנית הראשונה, איזה תגובות קיבלת? אני חושב שמהרגע שהיה אודישן, הפלאפון שלי... באמת? קרס איזה פעמיים. אוקיי. מדהים, לא ציפיתי לזה, כאילו. את יודעת, רציתי את זה, אבל לא ציפיתי לזה. לא, מה, היה... היה... הצעות חברות בטירוף, הודעות שהן הכי מפרגנות שיכולות להיות. כזה הצעות מבחורות גם? ברגוע. ברגוע. אוקיי, אז אני רוצה להזכיר גם לצופים וגם לך את האודישן, ואז אנחנו ממשיכים לדבר. קדימה. תראה, זה ממש. אתה שר מאוד מאוד יפה. אני מרגיש אבל שביצועית אתה יכול להגיע למקומות יותר גבוהים. אתה התרגשת? אתה יודע. אני מאוד אוהבת את השירה שלך, ואיך שפתחת בסוף, בכלל התמוטטתי פה, ואני מודה לך. תודה. השאלה אם ללכת עם הראש או עם הלב... אני לא יודע. לא יודע. אני אומרת ללכת עם הלב. רמי, אני אלך איתך. כן, אתה מסתכל על זה וצוחק, עדיין. אני, כן, צוחק, קודם כל אני צוחק מההורים שלי, אבא שלי כאילו... כן? נקרא שם על עצמו. זה כן. אתה יודע, אני מביך לראות את זה. אמרת שם אחד בלב, אחד בראש, מי היה בלב, מי היה בראש? רמי היה בלב, פתאום אביב ככה... הזיז אותי, כי הוא באמת, הוא מצליח לשחק לכם שם, אה? כן. אני לא הייתי ילד אביב גפן, אבל הוא פתאום שם הביא לי בראש כזה עם איזה... גם ככה הייתי חצי אאוט, אז... חצי אאוט? זה ביצוע של חצי אאוט. בטח. כי נתת שם. נתתי כי כבר... יש לי בסוף שם מבט של ייאוש כבר, תסתובבו כבר שאני... אבל אתה אומר, תסתובבו, כולם הסתובבו. כן, לקח להם זמן, אבל לקח להם עד הפזמון השני כזה. ואז? ואז זה הרגע שאתה אומר לעצמך... ברגע ש... תראי, ברגע ששלומי ושרית הסתובבו, אמרתי, אוקיי, אני בפנים. אפשר כבר... אפשר לרגע, אפשר לפתוח מנועים סילון, אבל ברגוע, כאילו. ואז כל השאר הסתובבו, אני מטורף. ושנייה לפני שאתה עולה לבמה, לאודישן הזה, יש לך איזה מנטור ספציפי שאתה מת שהוא הסתובב אליך? כולם. אבל זה אגו שכולם הסתובבו, כי מספיק אחד כדי להיכנס לתחרות. נכון, אבל אני רוצה להיות הכי טוב, לא? הלוואי, מה זאת אומרת? לא, כאילו זה הרעיון, אתה בא כדי לנצח, אתה לא בא כדי... אבל כן, חשבתי על רמי מראש. והאודישן מלחיץ, כי אתה היית בלהקה צבאית. היית בווקה פיפול. נכון. עדיין הסיטואציה, המעמד הזה מלחיץ? כן, אני לא רגיל לעשות אודישנים מול כמה מאות אנשים, ובטח לא מול ארבעה אנשים כל כך חשובים. אני יכולה להביך אותך? חייבת. גילוי נאות.
כמובן. יש לו אקסיט מפורסמת. מירב פלדמן. נכון. נכון? בצבא. בצבא עדיין? לא, כן. במיוחד אפילו. מירב פלדמן, כוכבת הילדים, מנחת ערוץ הילדים, נכון? לגמרי. והיא ככה, אתה יודע, היא התקשרה נגיד? היא שלחה לי הודעה בפייסבוק, הכי מפרגן. מה כתבה? חמודה, כתבה מאמי כוכב, אפילו אמא התלהבה, שחקן. וואו, יפה יפה. בטח. והחברים מהווקה פיפל? חברים מהווקה פיפל היו בחול כשזה קרה, אבל כתבו ופרגנו, וגם ליאור חלפון כתב ופרגן, והכי, את יודעת, הכי חמודים שיש. עכשיו ככה, למי שלא יודע, אנחנו גם שומעים אותם ברקע, הווקה פיפול זה הרכב, רוצית בעצם אתה להסביר, אני לא אקח לך את זה, תסביר מה זה הווקה פיפול. זה הרכב של שמונה אנשים, שזה שישה זמרים ושני ביטבוקסרים, שזה אנשים שעושים טופים עם הפה. כל אחד אומן במה שהוא עושה, את יודעת, מהחברים שלי. בעצם אתם שרים את המוזיקה שלכם בלי כלי נגינה, בלי כלי פשוט? נגינה. אנחנו עושים הכל עם הפה. הקפלה, אמיתי, אמיתי, אמיתי. ובנוסף. ובנוסף. צבועים בלבן. צבועים בלבן, אף אחד לא רואה את הפרצוף שלנו, לא מזהה אותנו. אנחנו לא מדברים באף שפה, מופע בינלאומי לחלוטין. ג'יבריש אמיתי. הנה, אנחנו ממש רואים את זה עכשיו. נכון, זה גם קורה, זה אני. אתה מזהה את עצמך שם מכל הפרצופים הלבנים? כן, לא חוכמה, את יודעת. לא חוכמה. אבל אני... למה לא חוכמה? כי זה תמונה שהולכת איתנו לכל מקום. אבל כולם לבנים עם אדום אדום, איך אתה מזהה את עצמך? אצלי זה נורא ברור, את יודעת. אני מזהה אותך. אני, שאת רואה את הבחור הג'ינג'י עם הזקן, אז אני... ממש. הג'ינג'י עם הזקן? אחד לידו עם הפה פתוח כזה. עכשיו אני מזהה אותך. זה לא אני. אחי אני. כן, עכשיו אני תוך שנייה אני מזהה. עכשיו זה ברור. ופעם ראשונה לשים את עצמך במרכז, ולא להיות חלק מקבוצה. תחושה מדהימה, תכלס. כאילו מפחיד, מלחיץ, זה היה הפחד הכי גדול שלי. אבל זה צריך לקרות ככה או ככה. בפנים כאלה יפות. למה שלא יראו? עכשיו אני רוצה להראות לך, דיברנו קצת תגובות בפייסבוק, אמרת שמירב פלדמן כתבה לך, אז תראה מה כתבו בפייסבוק כשראו את הפנים שלך. יפית ניניו כתבה בהתלהבות, לא רק כתבה, התלהבה. ניניו. איזה כיף שהורדת את המסכה. אין כמו יפית. נכון? קיבלת הרבה הצעות מבנות? הצעות? לא, קיבלתי הרבה תגובות מבנות. אפשר להגיד ש-95% מהתגובות בפייסבוק היו נשיות, אבל את יודעת, כאילו, מה אני אגיד? אני אלך להתייחס לזה בכלל. כאילו, זה מגניב. למה? אתה זה... יודע, פתאום ככה לא, הולך... לא, אני עונה לכולם, זאת אומרת. באמת? אתה עוד במצב שאתה עונה לכולם? כן. כאילו, כן, מה, תודה, תודה על הפרגון, לא ברמה של... לא, יפה, לא, זה יפה. זה לא שאומרת לי, בוא אליי, אני בא. לא בקטע כזה. לא, אבל אתה יודע, יכול להיות פשוט לא עכשיו, עכשיו פשוט שבע, אבל... בוא נדבר אחרי דבוס. כן, אולי אחר כך אפשר יהיה לפתוח את העניין הזה. מה אומרים לך? זה מעניין אותי קצת, התגובות. עניינת אותי, ווואו, וג'סטין טימברלייק זרקו לי פה ושם. כן, כן, זה לא, אני... You're bringing sexy back. תשמעי, אני לא... אוקיי. אני לא יודע מה להגיד על זה אפילו, זה עדיין במקום שזה כל כך מביך אותי. אני לא רגיל לקבל כאלה תגובות, אני לא רגיל ש... למה? כלומר, איך זה בשבילך פתאום, אתה יודע, ג'סטין טימברלייק, כאילו מין... חתיך, אתה חתיך פתאום? אתה רגיל את זה היית? ממש לא. ממש לא, ובבוקה אמרתי לך, גם ככה אף אחד לא זיהה אותי. כאילו הייתי יוצא מהמופע, עומד כזה עם הקהל בחוץ, אומר, כן, וואו, איזה מגניבים הם היו. כאילו אף אחד לא יודע שזה אני. וזה מבאס? באיזשהו מקום כן. כי אתה מחכה לתגובות האלה שקיבלת? תראי, זה מופע שהוא כל כך מצליח בכל העולם, פשוט אף אחד לא יודע שזה אתה. זה מדהים, אבל זה מבאס. גילן, תראה, אני רוצה לשים את השלב הזה מאחוריך. חייב. בכל זאת, הופעת על בימת The Voice. כל המנטורים הסתובבו אליך, הכנתי לך הפתעה, היא לא היחידה, ואנחנו עושים כאן טקס. תראה איזה יופי. די, הבאת את... זה הכי אתה. פסל שלי. זה הכי אתה. אני יודע. תראה, דמיון. דומה? זה הכי אתה. אני יודע. היינו מציירים את הפה הפתוח, שים לב. כן, בגדול זה עם אודם, אבל נסלח. זה לפני האודם. זה לפני האודם. עכשיו אני רוצה לתת לך את הכבוד להחזיק את הבלון. עם הפנים למצלמה שכולם יראו שזה הדמות שלך מהווקה פיפול. בבקשה. ואת הסיכה, ולשים את התקופה הזאת מאחוריך. לפוצץ את גילן הישן, ובואו, גילן היפיוף. גילן היפיוף. יאללה, אני הולכת להיבהל. שלוש, רגע, אני רוצה להגיד תודה ליוצרים ולאלוהים ולכל אנשי אבוקה, אני אוהב אתכם. לאלוהים זה הכי חשוב. רגע. ולאבא. רגע טלוויזיוני, נדיר. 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 אוקיי? כן. שלוש. אני עדיין אוהב את אבוקה. ברור, תמיד. שלוש, שתיים, אחד. וואו, איזה יופי. איזה יופי. ויש לי עוד מתנה בשבילך. כן. תראה. Yeah. זה הצמר גפן. מכיר. וזה המסיר איפור. שבמידה ויעפרו אותך, או תצטרך להחליף איזה חבר בהרכב הזה של הווקה פיפל, מיד אתה יכול להסיר את האיפור ולחזור להיות גילן. עכשיו, אני רוצה להצטלם איתך. אני חייבת להצטלם איתך ולהעלות את זה לטוויטר, זה חייב לקרות איתך. אני חייב שאני בוא נצטלם. ככה. יאה. מדהים. יש לך טוויטר?
כן. מעולה, ופייסבוק? לא. איך אנחנו נהיה חברים? שנייה, זה גם כן זה. אז גילן, אני רוצה להודות לך. אני רוצה להודות לך. בכיף, שיהיה בכיף. איפה אתה רואה את הפרק היום? אני רואה אותו בבית. מסתכל ככה מי מצטרף, מי המתחרים. אני חייב לדעת מי איתי בקבוצה, את יודעת. צריך לשמור את האויבים קרוב. ברור, ברור. טוב, אז אני חוזרת לג'וש. ביי בינתיים. להתראות. עכשיו תורכם. אם אתם רואים את המתמודדים ואומרים לעצמכם, גם אני יכול? אז החלטנו לפרגן ולעזור לכם. באתר שלנו תוכלו למצוא את תוכנת הקול מהבית, להיכנס, להקליט את עצמכם, ותוכנת הקול תדרג את הביצוע שלכם. אני רוצה להראות לכם איזה ביצוע אחד או שניים. תראו את הוני, תראו את הביצוע שלו. מחכה לרגעים שאת נוגעת, לשכוח את הרע ואת המר. מלטף ומקווה שאת שומעת. כן, רק לקנה בילד שהוני מרדים ככה, שישן בלול מאחורה. כולי קינה. אז זה היה הוני. ויש לנו גם איש חביב, אטלן, שנתן את הגרסה שלו לאל תשליחני ליד זקנה, שימו לב. תהילתך עם הלפי, תהילתך עם הלפי. נראה לי שזה הזמן לומר לכם שאם אתם מקליטים את עצמכם, תזכרו שיש 30 שניות, אז אתם יכולים לגשת ישר לקטע שאתם רוצים שאנחנו נשמע, נגיד הפזמון, ואליו דווקא את הכניסה המרגשת, כמו שאטלן החמוד נתן. אז זו תוכנת הכל מהבית, ואתם מוזמנים להיכנס, להקליט את עצמכם, ואם יהיה לכם איזו הקלטה טובה, אתם תוכלו להופיע על בימה The Voice. ועכשיו, סוגיה לא פחות חשובה מלהקליט את עצמכם בבית, זה מצב המים בישראל. שבוע שעבר הצגתי בפניכם את העניין שזמן מקלחת שווה לזמן שיר אחד, אז ייכנסו לאתר רשת, תלמדו את מילות השיר, יירשמו לאודישנים של שיר המקלחת ותקבלו הזדמנות להופיע ב-The Voice, בקליפ מיוחד. אז לא תתחילו לעשות חזרות? ברור שתתחילו. עכשיו, ניקח אוויר, כי נוי אלוש מחכה לי בשולחן. נוי? נוי, פרשן הרשת שלנו, נוי אלוש, הוא הייתי כאן כל שבוע, והוא ייתן לנו ככה סקירה של האינטרנט, של הטוויטר, הפייסבוק, היוטיוב, ובכלל כל מה שאתה רק יכול למצוא. כל מה שקורה ברשת סביב The Voice, אנחנו שם בשביל לדלות את הדברים הטובים. אתה הכי על זה שיש. לגמרי. מעולה, הערב אגב, עם מי אתה עומד לצפות בפרק? נראה לי שאיתך, כי יש לנו ערב ארוך. יש לי גם תחושה כזאת. יהיה כיף. לגמרי, אז תאמר לי, מה ככה דלית עליך, מה יש לו? אז ככה, באמת אספנו קצת חומרים מהטוויטר, מהפייסבוק, מיוטיוב, ונתחיל דווקא עם הטוויטר, וזה גם המקום להגיד ש... The Voice זו התוכנית ריאליטי הראשונה בישראל שבאמת עושה שימוש נרחב ברשת החברתית הזאת, והשבוע הראשון מסתמן כהצלחה גדולה. אגב, שתדע שבהולנד, שמשם הגיע הפורמט המקורי, הטוויטר פשוט אף וצמח עם ה-The Voice. אז אני חושב שאנחנו בדרך לשם, וגם המנטורים נכנסו לטוויטר חזק, אנחנו נדבר על אביב גפן מאוחר יותר, הבן אדם פשוט קורא את הטוויטר, הוא מלך הטוויטר הישראלי. שווה לעקוב אחריו. אבל לפני אביב גפן, נתחיל בכמה ציוצים של מפורסמי ארצנו. יאללה. ונתחיל בדוגמנית הבינלאומית בר רפאלי, שלאחרונה בכלל התמכרה לריאליטי, כנראה יש לה זמן בין הטיסות, זה התחיל במרוץ למיליון. עכשיו, כמה ימים אחרי, ככה צפתה ב-The Voice בשידור המאוחר יותר, והיא צייצה דבר כזה, אפילו ציוץ ברמה גבוהה. הפרק הראשון של The Voice גרם לי לבכות, לצחוק ולהתקפי צמרמורת. ריאליטי איכותי, סוגריים, I know, ממש אוקסימרון. היה כבר פרק 2. מילה גבוהה. לא, אבל זה באמת כבוד שבר רפאלי צופה ב-The Voice. גם כיף לה, היא נהנית מכל רגע. אני חושב שהפורמט הבינלאומי הזה גורם גם לדוגמניות הבינלאומיות להרגיש שחלק. לגמרי, אז בר, אני רוצה לענות לך שהפרק השני ממש כאן הערב, ב-9, אז תוכלי לצפות ולהצטמרר לך שוב. אנחנו מצפים לציוץ הבא, שיהיה לנו חומר בשבוע הבא. אני גם ריטואטתי אותה. אני גם צריך לעשות את זה. זה חייב. חוץ מבר רפאלי, גיא פינס, הבוס לשעבר, גם פירגן, The Voice מצוינת, נראית ועשויה לא פחות טוב מאמריקה. מעניין שגם נקודות התורפה שוכפלו, אבל כל הכבוד לרשת. ואם גיא אומר, גיא יודע. כן, ואני חושב שנקודות התורפה שהוא דיבר עליהן, זה פשוט לא מספיק שירים שאביב גפן לא אוהב. כאילו, זה כנראה נקודות התורפה, ואפשר להבין אותו באיזשהו מקום, אבל זה בסדר. זה לא גורע מהצפייה. מה עוד יש? חוץ מפינס, קולגה שלך, לדעתי, נטלי דדון, הדוגמנית והנגישה. היא ככה בחרה בציוץ קצת הומוריסטי. אמא שלי כל כך מושפעת מ-The Voice, שהיא רואה את התוכנית עם הגב למסך.
שזה נחמד, ואל תשכחי לרצות. אז אמא של נטלי, אולי כדאי שתסתובבי, חבל, את מפספסת. עכשיו, חוץ מהמפורסמים, גם המצייץ, כמו שאמרנו, הצטרפו הרבה ישראלים. יונתן בר, למשל, כתב, בהמשך לדברים של אביב גפן על רז שמואלי, המחמאה החדשה לבחורות, את מזכירה לי כניסה אחורית של בתי מלון. שזה כאילו, יש לך משהו עצוב בעיניים החדש. אסי כהן פסה, ואביב גפן עם היציאה הזאת, זה כל כך תפס שאפילו רמי קליינשטיין, המנטור, כתב לאביב, אני מהיום נכנס למלונות רק דרך הכניסה האחורית. עכשיו, זה נשמע קינקי לגמרי, אבל זה גם אומר משהו. אנחנו פשוט חייבים לצאת לפרסומות, אבל לפני זה אני רוצה, אני יודעת שיש דה וויס נכנס גם לפוליטיקה. חבל על הזמן, זה לא רק צעירים, זה לא רק טוויטר ופייסבוק, אפילו פעילי ליכוד שמנסים ללחוץ על ראש הממשלה. לקדם איזה חוק להכשרת התנחלות כלשהי, הוציאו מודעה שבנויה לפי הוויס שכל השרים לוחצים וואו. על הכדור, ורק ביבי מתלבט, קראו לזה דבוט, וזה באמת סימן לבאז שהתוכנית הזאת יוצאת. לגמרי, וזאת רק ההתחלה, רק פרק ראשון. נוי, תודה רבה, אתה תהיה איתי גם אחרי הפרק, אחרי הכל, אבל לפני הפרסומות אני רוצה לראות יחד איתך ולהראות לצופים בבית, הצצונת לפרק של הערב, שים לב. מי הבאת לנו היום? אשתי, ילדים קטנים, יש לי 3 קטנים. מה זה, בן כמה אתה? 26. מתי הצמדת? את אשתי ראיתי פעם ראשונה בבית ספר שלי, שהייתי בתור תלמיד בעצם. גדולה ממני, ב9.5 שנים, מי הייתה מורה שם. לא הכרנו אישית. כשסיימתי את הבית ספר, ראיתי אותה בחוף באילת. ומשם נוצר הניצוץ. לא היה פה ספק בכלל. ידעתי שהיא תהיה אשתי לכל החיים, ושהיא תהיה אמא לילדים שלי. שהיא תהיה כמשפחה. הילדה שלי הגדולה היא כבר בת 5. ואני מאוד מקווה שתראו אותי על המסך, והיא תשמח בעצם. You make me feel like I am home again. חזרנו, קטלין, את קנית אותי, כבר מחכה לי, אבל לפני זה אני רוצה לפתוח ממש עכשיו את משחק האודישנים הגדול של The Voice. יש לכם הזדמנות לשמוע לפני כולם את המתמודדים הערב, אפילו לפני המנטורים. היכנסו לאתר התוכנית או הורידו את אפליקציית רשת, הקשיבו לביצועים וביחרו את הטופ 5 שלכם. ואולי תזכו בפרסים. חוץ מזה, אתם גם מוזמנים להצטרף אליי למצעד The Voice עם כל הביצועים החמים, הרגעים המרגשים והקולות הגדולים. זה קורה כל יום בשבוע בשעה 9 בערב בערוץ MTV ישראל, 26 בהוט ו-75 ב-YES. ועכשיו, קטלין! מה שלומך? בסדר. כן? אני כל השבוע הזה, אני כאילו בענן. בענן. כן. איזה תגובות את מקבלת? אני רק אגב, אנחנו רואים מאחורינו קטעים שלא שודרו שלך, קטעים שנחתכו בעריכה. אם אתם רוצים לראות את הקטע הזה ועוד קטעים, אז זה נמצא באתר רשת, תיכנסו. אז מה אומרים לך ברחוב? רק דברים טובים. אני לא מאמינה כמה אהבה וכמה מפרגנים וזה, אני לא מאמינה. איך אומרים לפני הכל בצרפתית? Before the boys. לא, בצרפתית. לא, בצרפתית. בטח. סורי, אבל לבוא. אבל לבוא. כל יום שבת, אבל לבוא. ברור. תראי, קטלין, אני, כל המנטורים, עשית אודישן מדהים. יש לך למעלה מ-200,000 צפיות. יובל דיין, יש לה כמעט מיליון צפיות. היא תופיע ערב בתוכנית. אני רוצה לתת לך מתנה. אוקיי. קודם כל, בגלל שאת מגיעה מקנדה. אוללה. אז יש לך חכי, יש לזה, זה מלא מתנות, אנחנו נותנים פה מתנות לכולם. וכמובן שגם הבאתי לך מייפל. כי למי שלא יודע, נכון, מייפל, זה מה שיש בקנדה, מייפל, מייפל, מייפל. נכון? נכון. וחוץ מזה, בחרת בשרית, כוח נשי. למה בחרת דווקא בשרית? אז אביב גפן אמר שחבל שלקנדה הגיעו רק שרית חדד וסבלי מינן. למה בחרתי בשרית? כי זה היה ממש בחירה מהלב. אני... זה באמת שרית חדד, זה המוזיקה שכאילו בשבילי זה היה, גדלתי בקנדה, אז המוזיקה הישראלית בשבילי זה היה שרית חדד. ואיך זה בשבילך לשיר בעברית? כי שרת באודישן באנגלית. אני מקווה שיהיה לי עוד הזדמנות לשיר בעברית ולהראות לאנשים שאני יכולה. תהיה לך, בגלל שאת עלית כבר לשלב הדוקרב בעצם, כן. אבל אני רוצה להראות גם לך וגם לצופים בבית, הצצה להיום בערב. תראו. ואומרים, אמרו לי לתת לה את ההתקדמות עכשיו. נו, 12
זה יקרה היום בערב, מיד אחרי החדשות, התוכנית השנייה של The Voice ישראל. אל תפספסו, אנחנו גם הערב ניפגש מיד אחרי מצב האומה עם סיכום של The Voice, עם מתמודד יוצא דופן. תודה שהייתם איתי. קטלין, תודה רבה שבאת. תודה רבה לך. בואי נצטלם כל זה בשבילך. כן. ועכשיו מצטלמים. תשמעי להם בעוצמתך, אני תמיד אעמוד בצד.